What's your favorite number? Mine's 69. איך היא מטרפת, איך היא משגעת, כולם נשרפים מהחום גוף שלה, מנענעת כמו משוגעת, עכשיו היא יודעת בומבוקלט אז אני טס, לא נאמר בתי קוראת לי ברדלס, בפיצוץ אני תמיד אליה נכנס, אם היא מאחרת היא משלמת לי קנס, פלוס מכנס. אז אני שם את הילד של אורנה בהשגחת הבד"ץ, לא עוצם את העיניים כי דפקנו כבר שנץ, מחכה להסעה של בום, הנה יש פס, משתזפת מהחום שלי, הנה יש פס, בלי צ'אנס עוד שנייה היא גוססת, מתה לאכול אותי רוצה גם תוספת, אצלי הכל שמור תביני בום זה כספת, אז בואי ונשרוף במרפסת. איך היא מטרפת, איך היא משגעת, כולם נשרפים מהחום גוף שלה, מנענעת כמו משוגעת, עכשיו היא יודעת בומבוקלט טוב זה מה שהיא אמרה, אם היא שלחת לי חצי מזיז את המטרה, נעלה לי על היד והיא לא שחררה, מה נראה לך חמודי אין לך ברירה, תן את זה נכון, עכשיו נותן לה על המיקרופון, מטבלה בלה מור וקינמון, אל תנסה עשה לה זה מה שמוסיף המון